כדי להוסיף כיתה חדשה לאקדמיה, אני נכנסת לאקדמיה שלי ולוחצת על הכפתור העגול מימין למטה על הפלוס. אני יכולה להחליט שזאת כיתה למספר רב של תלמידים או כיתה 1 על 1. אני נותנת שם לכיתה, מתחת לזה אני יכולה להחליט האם התשלום הוא חד פעמי, האם התשלום מתמשך, האם זו כיתה חינמית, האם זו כיתה בתרומה או האם זו כיתה בתשלום חיצוני. ואז לוחצת Next. אני מכניסה מחיר ומחיר מקורי, זה הדיפולט של האפליקציה. Next, ואז מכניסה תיאור לכיתה. אני מכניסה מה היקף הכיתה, בזמן או בכמות שיעורים, איך שאני מחליטה. אני הוספתי כ3 שעות, מתחת לזה אני יכולה להגביל את תאריך ההרשמה, זאת אומרת אני רוצה שירשמו עד תאריך מסוים, ואני יכולה גם לסמן שיש תוקף תפוגה לכיתה הזאת. ו-Next. כאן אני יכולה להוסיף לינק לסרטון פרומו לכיתה. זה סרטון שאמור למשוך את האנשים להירשם. כרגע אני רוצה לדלג על השלב על זה. אם אתם מדלגים על אחד השלבים ורוצים להשלים את זה אחר כך, או אפילו לשנות, בסרטון נפרד אני מראה איך עורכים כיתה. ולוחצת כרגע Next. אני מוסיפה תמונה לכיתה. Done. ואני יכולה או ללחוץ על יצירת הכיתה, או לשמור את זה כטיוטה. כרגע אני יוצרת את הכיתה. מזל טוב על הכיתה החדשה.